פגישה האחרונה שלך עם נחמיה? לשמאלה. חודש לפני המלחמה, הצבא המצרי כבר נכנס לסיני שוב, סיני לא מפורזת, פורצת כוננות, ואני לוקח את אמיר, יובל ותמר, ילדים קטנים, לבקר במפקדה של נחמיה על הגבול באבו תור, שזה היום בית נחמיה. ואנחנו מדברים ונפגשים, והוא מראה לי את החיילים של הליגיון מתחתיו, 50 מטר מתחתיו, איפה שיש היום בתים מפוארים, שם היה שדה ריק, אפר. הוא אומר, תראה את כל הרימונים שמונחים לי פה על הגג, הנשק הגדול של פלוגת הצנחנים היה הרמה של איזה 50 עד 100 רימוני יד. הוא אומר, זה בטווח זריקה של פחות מ-50 מטר לעמדות הירדניות, אנחנו מתכוונים שבעירייה הראשונה אנחנו נזרוק עליהם איזה 30, 40, 50 רימוני יד, הוא אומר לי. כך הוא התחיל את השיחה. והילדים שלי היו קטנים, הם לא התערבו ולא הפריעו, הם רק הסתפחו שם בגדרות טייל ולא לעשות דברים שאסור להם. ואז הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני מבין שיש כוננות למלחמה מול ירדן. ואם אנחנו נכנסים למלחמה ולא יוצאים בשחרור מוחלט של ירושלים, הוא לא דיבר על בקעת הירדן, הוא לא דיבר על מקומות כאלה, הוא דיבר שחרור מוחלט של ירושלים. הוא אמר, זה כאילו שלא הייתה, כל המלחמה יורדת לטמיון, כאילו שלא הייתה מלחמה ולא היה שום הישג. אין לי ספק שננצח, הוא אמר, אבל הניצחון יהיה מלא רק אם ירושלים תשוחרר במלואה. אלה מילים שאתמול בערב, שצופית ביקשה ממני להכין חומר לראש עיריית ירושלים, אני הכנסתי אותם לאמירה של מה שראש עיריית ירושלים צריך להגיד, שנחמיה לפני המלחמה אמר, אוי ואבוי אם לא ישחררו את ירושלים. זה הסיפור. איפה גדלת בירושלים? סנדריה.